אנחנו קוראים פרשת צו. אילו אני רוצה לתת כאן יסוד, משהו מעניין שאנחנו רואים פרשת שבוע. פרשת השבוע, פרשת צו. כתוב כאן, וידבר השם אל משה לאמור, קח את אהרון ואת בניו איתו ואת הבגדים ואת שמן המשחה ואת פרח, אתה את שני האלים וצל המצות ואת כל העדה כאל, ויעש משה. ויקרב משה את אהרון ואת בניו, וירחץ אותם במים, ויתן עליו את הכותונת, ויחגור אותו באבנת, וילבש אותו את המעיל, ויתן עליו את האפוד, ויחגור אותו בחשב האפוד, ויפוד לו בו, וישם עליו את החושן, וישם את המצנפת על ראשו, ויקח משה את שמן המשחה והמשך את המשכן. התורה כאן מדברת שמשה, שאהרון הכהן נמשך להיות כהן. עד עכשיו אהרון לא היה כהן, הוא היה לוי. גם הוא לא עבד שום עבודה. מי שעבד את כל העבודות זה היה משה רבנו, שעבד את זה גם במתן תורה וגם כל הזמן. גם שמונת ימי המילואים זה עבד אותם משה רבנו, זה לא אהרון. אהרון עדיין לא היה כהן. מתי נהיה אהרון הכהן? אחרי שמונה ימים, אחרי הכל, עכשיו לקח, ואז משה רבנו משך אותו. והלבש אותו את הכיתונת, ואת את המצנפת, ואת המיל, ואת זה, את הכל. התורה מדברת כאן על והלבש ועשה ועשה ועשה. מתי זה היה? תעשו את החשבון. מתי זה היה הסיפור הזה? נו. הרי באלף בניסן הוקם המשכן. שמונת ימי המילואים היה שבעה ימים ועוד שבעה ימים. היה ב-14 יום. כל המעשה הזה היה ביום פסח, בליל הסדר, ביום ראשון של פסח. ואז נמשך אהרון. זה היה מתאים בדיוק לימי הפסח. הלביש אותו על בגדים, הכל מדבר כאן על בגדים, על מעלה גדולה של משה רבנו. משה רבנו מלביש אותו. היום אנחנו נמצאים שבוע שחל בו פורים. בעזרת השם, מחרתיים בכל העולם פורים, ואנחנו בעוד שלושה ימים, ביום שישי, אנחנו עושים את הפורים. למה אני מזכיר את זה? אילו השנה לא הייתה שנה מעוברת, מתי היינו? מתי היינו? בפסח. זאת אומרת שבאמת הפסח זה היה הזמן האמיתי. לכן הפרשה הזו מתאימה מאוד לפסח. אבל אני רוצה להוסיף נקודה יותר חריפה מזו. מי שהתבונן במגילת אסתר חושב שכל הניסים והנפלאות היו, מתי? ביום פורים. ב-י"ד ותתווה, שם היה כל הניסים והנפלאות. אבל תקראו את המגילה, תראו שכל הדברים האלה אינם נכונים. כל המעשה הזה, שאסתר קוראה למלך לעשות משתה, והיא ביום השלישי, כתוב המלך ביין, ואומר לאסתר המלכה, מלך אסתר, ואמרה, תבוא גם מחר, מחר יעשה כדבר המלך. מתי זה היה? באיזה יום זה היה? ביום תזיין בניסן, דיינו, ביום תתווה בניסן, היה ביום הראשון, טוב הולך במשתה היין, מחר יעשה כדבר המלך. מתי זה? ביום תזיין בניסן. דיינו, ביום תזיין בניסן, אחרי פסח, ואז, אם נתבונן נראה, כל המעשים שהיה אצל מרדכי, זה היה כך כאן אצל משה רבנו ביום פסח. ונתבונן נראה שכל מעשים שאנחנו עושים בפורים, שייכים לפסח. למדנו את הכל מפסח. מאיפה אני רואה את זה? דבר ראשון, כל וישבות המן ממחורת, שם כתוב על המן, זה היה בדיוק מחורת פסח, דיינו מאחר יום טוב שני של גלויות. הרי מרדכי ואסתר, הם היו בחוץ לארץ, בפרס ומדי, היו שם בפרס. פרס עושים שני ימים, לכן יש לך יום טוב ראשון של גלויות, זה היה ביום הראשון, ואמרה אסתר, יבוא המלך והמן מחר, מחר יעשה כדבר המלך, דיינו, יש לנו שני ימים טובים. פסח שלנו זה לא היום, זה מחר. לכן נעשה מחר יעשה כדבר המלך. זה היה ביום פסח. ביום פסח עצמו, יש לנו כמה מנהגים שנוהגים לעשות בפורים. שלכאורה המנהגים האלה מנהגים משונים. מנהגים שעושים אותם ואין בזה שום היגיון. דבר ראשון, תחפושות, מתחפשים. איזה מין דבר זה? מתי ראינו דבר כזה, אתם מתחפשים. הוא מגילה, שהמגילה וכדומה. אבל יש בזה עניין אחר. מאיפה באה התחפושת הזו? למה הם מתחפשים?
יש אומרים, מדוע מתחפשים? כמה שהיה ויאמר ממוכן, לא ממוכן, מה, וגם היה אחד מסרסי המלך שהיה, גם הנה העץ ואומר חרבונה, וגם את העץ הנה עשה, רבותינו אמרו חרבונה זה היה אליהו הנביא שהתחפש לחרבונה, תחפושת, אבל יש תחפושת יותר חשובה מזו. כל מה שאנחנו נמצאים עד היום זה בזכות מה? בזכות אותה תחפושת. איזה תחפושת? בליל הסדר היה ברכות, ויתן לך אלוהים מיטה לשמה משמני הארץ, שאמר לו יעקב אבינו, יצחק, אמר לעשיו, לך נא ותביא לי גדי עזים וכדומה, והלכה הביאה לו, מה הביאה לו? שני גדי עזים. אומר רש"י, בשביל מה שני גדי עזים? אחד קורבן פסח ואחד קורבן חגיגה. זה היה ליל הסדר. מה היה שם במעשה הזה של ליל הסדר? מי התחפש? מה הוא התחפש? את גדי העזים, התחפש לעשיו. לכן כל הנס נעשה על ידי תחפושת. וזה היה בליל הסדר, זה בדיוק ביום פורים, ביום מתי שהיה הנס של פורים. נס של פורים זה לא היה בתתווה בנסבי באדר, זה היה בתתווה בתתזיין בניסן, שהרי מה שתלו את אמן וכל מה שהיה תחפושת וכל מה שהיה הכל שלבש את בגדי מלכות, הרי מה התחפשו? גם שם התחפשו. מה התחפש שם? שושנת יעקב צהלה ושמחה בראות תמיחת תכלת מרדכי. מה פירוש המילים האלה? כולם אומרים שושנת יעקב צהלה ושמחה בראות תמיח התכלת מרדכי. מה ראה התכלת מרדכי? איפה כתוב את זה תכלת מרדכי? הסבירו את זה המפרשים ואומרים כך. הרי ידוע שהמן בא אצל מרדכי ואמר לו קח את הלבוש, המלך אמר לו קח את הלבוש ואת הסוס והסכן מרדכי יהודי. לקח את הבגד, אמר לו תלבש. אמר לו איך אני אלבש? אני לא התקלחתי. לקח אותו לבית מרחץ, רחץ אותו כמו בלן, סיפר אותו והלביש אותו את הבגדים של המלך, בגדי מלכות. מה עשה המן? המן התחפש. המן עכשיו יצא בחוץ עם בגדים של המן, לבש את הבגדים של מרדכי. כשלבש את הבגדים של מרדכי, אז בשל זה שיצא ברחוב, מה ראתה אותו הבת שלו? מי שלובש את הבגדים ומושך את הסוס, מי זה? מרדכי, כן, מי שעל הסוס, זה המן, שפכה עליו את כל מה שהיה. כל זה טוב ויפה כשאתה מסתכל למעלה. אבל מרדכי היה צדיק, ידוע מה שכותב מרן בשולחן ערוך. אסור למכור לגוי בגד ציצית. למה? שמי יתלווה עם יהודי, יחשוב שיהודי ויהרוג אותו. לכן אסור לך לתת בגדים של יהודי לגוי. מרדכי ידע את זה, לכן מה הוא עשה? את הלביוש שלו, את הבגד שלו, את הציצית, נתן לו את הבגדים. את הציצית הוא לא ויתר. שם את הבגדים, את הציצית, איפה? תחת הבגדים, כמו שאנחנו הספרדים עושים. גם למנהג בעיני אשכנז, שהם לוקחים ציציות מעל הבגדים, זה מעל הבגדים, אבל את המעיל הם לובשים עליו. לכן את הגלימה ואת הלבוש מלכות, על זה. עכשיו מי שנמצא למעלה, מה הוא רואה? הוא רואה סוס, לבוש, ולא רואה כלום. לכן, ראתה למעלה, ראתה, זה המן, זה כביכול, מי שעל הסוס זה המן, ומי שעל על המושך, זה מרדכי, בדבר פשוט. אבל, כשאדם יושב על הסוס, מה רואים? מה רואים? רואים גם מתחת הבגד. לובש ג'ולביה, שהוא יושב על הסוס, אז רואה אותו למטה. מה רואים שם? גם עם ישראל ראו את זה. חשבו שמי שעל הסוס זה המן, ומי שמושך את הסוס זה מרדכי. אבל פתאום הם רואים תכלת מרדכי. רואים, זה לובש את הציצית. זה לובש ציצית, זה לא שם את הבגד הזה סתם. זה מרדכי. לכן, שושנת יעקב צהלה ושמחה לראות אותם יחד. הם ראו ביחד את תכלת מרדכי. הם הבינו שזה מרדכי. רואים שמי שלובש ציצית זה מרדכי, ממילא מי שיושב, מי שמושך את הסוס, זה המן שהתחפש. הפוך ממה שעשה יעקב. יעקב לבש את בגדים של המן, זה של עשיו. ואילו עכשיו עשיו, עכשיו המן לובש את הבגדים של יעקב. אבל את הציצית הוא לא נתן לו. שושנת יעקב צהלה ושמחה בראותם יחד, תכלת מרדכי. הם ראו את התכלת
שראות התחלת הבינו, הנה זה מרדכי, הוא הצדיק. שאר הגויים לא מבינים בזה, מה הם מבינים בתחלת, לא תחלת, כאלה פתיל תחלת. ולכן שימו לב, ביום פורים משלוח מנות איש לרעהו מתנות לאביונים. שתי מהם מתנות, משלוח מנות. אותו דבר היה אצל יעקב אבינו, לך נראה לצון, קחת שני גדלי עזים, זה היה באותו יום. דבר שני, משלוח מתנות לאביונים. מרן כותב בשולחן ערוך, עושים מצווה לעשות כמחה דפסחה, לאסוף כסף בשביל העניים, לכבוד פסח. בפסח עושים גם כן אותו דבר, לוקחים, לובשים וכדומה. מה היה שם במשתה היין? ואומר במשתה היין, כל הנס נעשה על ידי היין. ואותו דבר היה בליל הסדר. כמה כוסות אנחנו שותים? 4 כוסות. בלילה הוא נדדה שנת המלך, מתי זה היה נדדה שנת המלך? ביום פסח עצמו, ליל הסדר. מרן כותב בשולחן ערוך, צריך אדם אחרי הגדה, לא הולכת לישון. צריך להישאר עד שתכתבנו שנה. כל הלילה, בלילה הוא נדדה שנת המלך. כל המעשים שעושים בפורים, זה שייך לליל הסדר. בליל הסדר מה עושים? שולחן, ערוך וכדומה. תגיד אתה מתי? ביום שני של יום טוב. באיזה שעה? באיזה שעה? באיזה שעה תגיד? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מתי? לפני הצהריים, אתה בטוח? זה לא נכון. הרי תעשה חשבון. עד שתולים את המן עבר הרבה זמן. אמר לו כך, בלילה הוא נדע שנת המלך, והמלך עד שהתעורר, ועד שקרא לאמן, אמר לו לך כך את מרדכי, עד שמרדכי רחץ אותו, עד שרחץ את מרדכי, ועד שיוסיף אותו בכל העיר, ככה יעשה, ואחרי בעיר ייצאו את המן, ואחרי זה עד שהיה סעודה, ואחרי הסעודה, מה זה? הסעודה ארוכה, כמה זמן? ואחרי זה במשתה היין, קם במשתה היין, ואחר כך, אמר, תלו עליו. אומר ראשי, לית ערב נתלה המן. לית ערב, בלילה, בערב נתלה המן. ביום י"ז, ביום י"ז, בערב. למה? בלילה הוא נתנה שנת המלך זה הליל הסדר. ושם היה משתה היין. ואחר כך, מה שאלתך? אמר למחר עשה כדבר המלך, למחר. למה? מפני שיום טוב של גלויות זה ביום ט"ז. זה העיקר, למחר אני אעשה עוד יום טוב. לכן ביום טוב של ט"ז, שם וישבות המן ממחרת. ומתי זה היה? אז זה, כל זה משתה היין. ליל הסדר זה בדיוק מתאים לפורים. כל הלכות פורים נמצאים בליל הסדר. שותים 4 כוסות. לא שביעים, ושביעים מסובים. מסובים כמו שהיה משתה היין, ושביעים ככה בסיבה כמו בני חורין. למה בני חורין? כל המעשה הזה של פורים זה היה באותו יום שישב המלך במשתה היין. המלך יושב כמו בני חורין, כולם בני חורין. אז מרדכי יצא מפני המלך בלבוש מלכות, שותים 4 כוסות במשתה היין. גם אוכלים מצות. איזה מצות? למה אוכלים מצות? המצות אתה אוכל דבר שונה. למה? סעודה שעשה חשברוש, אומרת הגמרא שנזהרה מאוד אסתר לא לאכול מדברים אסורים. לכן לא אכלה בשר ולא כלום. מה היא אכלה? כתלי דחזירה היה מאכיל אותה. מה זה כתלי? אומרים תוספות? לא חזיר, חס ושלום. אלא היה שם מין חזירי, הכוונה של חזרת. לקחה את השורשים של החזרת אכלה. מה אנחנו עושים בחזרת? בליל פסח? מטבילו בחזרת. זה מה שהיה אצל אסתר. כל המעשים יושבים מסובים, הכל היה נשארים כל הלילה, נשארים היו מסובים כל אותו הלילה, זה אז בלילה הוא נדדה שנת המלך. כל המעשים שתסתכלו ותראו, הכל שייך, שזה, בשביל זה זה מתאים מאוד. השנה, מה זה? לא שומע. תוספות אומרים כך, חס ושלום שאכלה. כתלי חזירה, חזירים, חס ושלום שאכלה. שי מסביר שם, ועוד האחרונים מסבירים, שכתלי חזירה כנה חזרת. אבל לא חזיר ממש. ולכן, זה כל מה שהיה שם. אז כל המעשה של פורים, ואז מובן,
למה השנה מעוברת? מפני שאם לא הייתה שנה מעוברת, זה הלל פסח. וזה בדיוק מסתדר, פורים, פסח, הולכים באותו זמן. גם יש לך משלוח מנות, מתנות לאביונים, גם בפסח, כמחה דפסחה, אוספים כסף. וגם, הכל ונהפוך הוא. מה זה ונהפוך הוא? כל המאכלים שאנחנו רואים ונהפוך הוא. כל השנה אנחנו אוכלים פת, ומברכים עליו המוציא לכם מן הארץ. מצווה לאכול בשבת, אוכלים פת. ביום טוב, מצווה לאכול פת. פסח מה אנחנו אוכלים? מצות, לחם עוני, ונהפוך הוא. הפת, דבר הכי גרוע, חייב עליו קראת. הדבר הכי חמור שיכול להיות בעולם. לחמץ בפסח, בא לי רעב, בא לי מצב את הכל. למה? הופכים את הכל. כל מה שהיה כל החגים, פסח זה הפוך. הכל מתהפך, הכל נפח שינוי בגדול. זה דבר נפלא. והכל מסתדר, פסח, עם פורים. פורים ופסח זה אותו דבר. זה אותו מהלך ואותו דבר. ומי שיסתכל, יש סיפור, יש שיר ששרים אותו האשכנזים. יש שם על הלילה, בלילה הזה, בלילה הזה, ושם בלילה הזה היה מאמן. וכל הדברים, יש שם כל מגילת אסתר בלילה הזה. למה? ליל פסח היה אמן. היה כל המעשה הזה של מגילת אסתר. כל המעשה של מגילת אסתר, זה היה בפסח. זה לא היה בפורים. בפורים רק, אשר שלטו היהודים, אז נהרגו בשונאיהם. זה היה מלחמה בערב פורים. אבל מתי היה כל המעשה הזה של פורים? כל המעשה היה בפסח. לכן השנה הזו, שנה מעוברת, זה הכי מתאים. למה שזה היה צריך להיות ביום שישי, זה צריך להיות פסח. זה היה צריך להיות. ואם זה היה צריך להיות פסח, אז באמת היינו צריכים לשבת ואת כל הדברים והכל בלילה הוא נדדה, הכל, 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 הכל צריך לעשות את זה. לכן השנה הזו שנה מעוברת, אבל זה אותו דבר. פסח ופורים, יש שלמות בין דבר ולדבר. מה זה? לא בליל הסדר, זה היה ביום פסח. ביום פסח? ביום, לא בלילה. כן. כן, אמרנו, מחר עשה כתבי המלך. הם לא שואלים אותה, למה את לא אוכלת איתנו משהו? לא, פשוט. אמרה, אני עושה יין. יין זה לא מתאים לנשים לשתות יין. כלום. משתי היין. יין, קובעים סעודה על היין. אתה לא יודע שיש קבוע סעודה על היין? עכשיו נזכרת? כל מסכת ברכות מלאה בזה. בזמנם היו קובעים סעודה על היין. שותים יין, עושים ככה, ויושבים, מסובים, רק יין שותים. היא אישה, מה אתה רוצה? אתה רוצה, אשתה לא נעים לה לשתות יין. כמו אומרת, כמה כוסות שיש, זה השם ירחם. היא לא שתיתה. היא לא שתיתה. איפה, בתי? במשתה של החשבורוש? לא, שזה, הם לא שתו יין עשר. זה היה לעשות כדון, איש ואיש, זה מרדכי נתן להם את היין. הוא היה אחראי על היין, ולכן לעשות כרצון איש ואיש, לתת גם דברים קשרים. בסעודה של אחשוורוש, בסעודה של אחשוורוש זה היה גלת חלק. הכי חלק שיש, הכשר של אחשוורוש, של מרדכי. היין היה היין הכי מעודר. הכל, אבל אסור לעשות את זה. אתה עושה סעודה על גלת הכי כשר, אבל מעשה של גויים. אוכל וזולל וסובה, 70 יום, כמה אתה יכול לאכול ולשתות? אתה עושה משתה, לאכול, מה אתם עושים את זה? מה אתם נהנו מסעודתו של הרשע? הם לא נכשלו באיסורים. לא היה שם לא איסור, הכל גלת, כשר, חלק, אין שום בעיה. חתונה על טהרת הקודש, אבל בלי מחיצה, נשים ואנשים מעורבים יחד, אבל הכשר, הכשר הכי הכשר שאני מביא לך. זה נזהב, כחול הולך על גחון, תמאו לכם. רק על הבטן אדם חושב, על הגחון שלו. זה תמא. יש עוד דברים בחיים. לא רק לאכול ולזלול ולסבור. לכן נהנו מסעודתו של אותו רשע. לא רק כתוב שאכלו מחלות אסורות. אכלו שם עם הכשר של לעשות כרצון איש ואיש. הכשר גלט, חתום בחותמו של אחשוורוש. הכל היה כשר, הכל למהדרין. אבל גם כשאתה אוכל למהדרין, זה לא צריך להיות זולל וסובה, לא צריך לסעוד סעודה של גויים. זה לא העיקר לאכול. אצלנו שכתוב, תבוא לבית מלון, המלון הזה גלת כושר, לפי אין שרויה. העיקר שתאכל.
ואמרתי לכם, שם כתוב, אין שרויה, לא, לא כתוב שם איפה אין שרויה. האם שרויה בבריכה או שרויה בשולחן. אין שם שרויה, אבל בבריכה ממול תראה שם הרבה שרויות. ואת זה אין בעיה. הכל שם מותר, אוכלים שם ביחד, אנשים ואנשים יחד, אוכלים שם אחד מסתכל על השני, ועד במשתי היין, ואז גם ושתי המלכה הייתה, הכל, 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 הכל. זה אחד הדברים הנוראים שיש. הכל, אבל, אתה רואה? כשגלת, זה שרויה, אין שרויה, לך לחוץ לארץ שם, בשדות זרים, לך שם, לך, לך, לך לאוקראינה, שם, תאכל שם בליל סד פסח. איזה נורא והיום, אתם לא מבינים מה שהולך כאן, זה יותר גרוע מזמן המן ומרדכי. טוב. לכן, ביום פורים, השנה, זה הכי מתאים. זה ממש מתאים, זה ליל הסדר, זה ליל פורים. אבל הכל מסתדר לנו יחד, עם כל מגילת אסתר, ועם כל מה שאנחנו קוראים, וגם בפורים קוראים את המגילה, בפסח קוראים את ההגדה. יש את הקריאה כנגד קריאה, קריאה כנגד קריאה, הכל הולך, מי שיסתכל ויעשה את הקשר בין פורים לבין פסח, יראה שהכל קשור יחד, ושכל נס פורים הוא היה עיקרו בפסח, הוא לא היה בפורים, זה לא היה ביהודה לתווה וניסן, באדר, זה לא, בכלל זה לא היה, זה היה ביום פורים עצמו, ביום פסח עצמו, כל המהלך הזה וכל הדברים האלה כולם, זה היו ביום פסח עצמו. יש שהסבירו, בפסוק נאמר, ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ויקר. שואל הגאון, מרן ראש הישיבה, רבי יהודה צדקה, זכר צדיק וקדוש לברכה, שואל, מה פירוש הבילים האלה, ליהודים הייתה אורה ושמחה? צריך לומר, אתה מדבר על אותו זמן. צריך לומר, נהייתה. מה זה הייתה? לשון עבר, אורה ושמחה, וגם רבותינו אמרו, הוראה זו תורה, ושמחה זו מילה, ושמחה זה יום טוב, וססון זה מילה, ועיקר זה תפילין. למה? תגיד, ליהודים הייתה תורה, למה צריך להגיד לך הוראה ושמחה, ואתה צריך לפרש את זה בצורה הפוכה? תגיד מפורש, ליהודים הייתה תורה, ותפילין, ומילה, ויום טוב, שלום על ישראל. מה זה ליהודים הייתה? מה זה הייתה? אותו הדור, של אמן והחשברוש, אז הוא היה רף יהודי מן התורה. זה לא היה דור שמתאים בכלל. היו משתחווים, היו נהנים מהגויים. הוא אומר, תורה הייתה בזויה בעיניהם. ללמוד תורה זה בשניון. מה אתה רוצה ללמוד תורה? מה יש בתורה? פרימיטיבי. מה יש לך בתורה? היו לומדים תורה, לא שהיו לומדים תורה. היו לומדים, היו מניחים תפילים. היו שומרים, עושים מילה. אבל אומרים, איזה מין פרימיטיביות זו. אתה יושב ועוסק בתורה כל הזמן, במקום לשבת, להילחם, להילחם מלחמות ישראל, במקום לשבת, ללמוד באוניברסיטה, אתה מאבד את עצמך ללמוד תלמוד בבלי, מה זה הבבלי הזה, הארמית? מה זה הדבר הזה? איזה במחשקים מושיבני כמתי עולם. זה היה חושך. אותו דבר, מילה. איך אתה לקחת ילד בן 8 ימים? כבר אתה פוצע אותו? איזה אכזריות זו. נכון, הם היו עושים, אבל בתוך תוכם זה היה מאוס בעיניהם הדבר הזה. איזה מין מצווה זו? גם תפילין. מה, אני אקח אתך קופסה של, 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 של אור, שם אותו על הראש? מה יש בזה? מה זה הדבר הזה בכלל? איזה פרימיטיביות זו? זה מתאים לאז, מה מתאים לנו? היום אנחנו שנות החשברוש, שם יש פאר והדר, מה זה הדברים הפשוטים האלה? אז בעיניהם, כל המצוות היו מצוות לא טובות, אבל היו עושים אותן, בקושי. בידי עבד, מה נעשה? חייבים לעשות, מה, אני דתי. אז הולך, אבל בפועל, בתוך תוכו, זה היה מואס בכל הדברים האלה, זה מה שהיום. רפו ידיהם, אומרת, ברפיון עדיין מתלוף הבית. זה היה בזמן מרדכי ואסתר, שאז הם היו שונאים, היו רחוקים מתורה וכדומה. היו אוהבים את החוץ, את הרחוב, את הכדומה. כשנעשה הנס, אז הבינו את הנס. הנס הגדול היה שאותו תורה שהייתה מקודם בעיניהם חשיכה, אותו תורה שהייתה נהפכה לאורה. זה לא שהייתה תורה חדשה באה להם, אלא ליהודים הייתה מה שהייתה להם מקודם.
דבר רע, חשוך, במחשקים או שיבני, זה נהיה אורה. עכשיו אנחנו מבינים את האורה שבזה. אורה וססון. אנחנו רואים את המצוות מילה, זה מצווה שססון, ססן אוכל למועתך. זה לא פרימיטיביות. זה לא שאתה לוקח ילד קטן ואתה מתאכזר עליו. הבינו מה היופי שבדבר. ועוד וססון ויקר. תפילין האלה, איזה בזכותו של מרדכי, הלך עם התפילין, הלך עם הציצית, כל הדברים. ליהודים מה שהייתה להם מקודם, חשיכה ודבר גרוע, נהפך להם הייתה, נהפך זה ליהודים, הייתה אורה. לא כתוב שם תורה. למשל היה כתוב ליהודים הייתה תורה, גם מקודם היה תורה. אלא אותה תורה שהייתה מקודם, נהפכה לאורה. הבינו מה זה ערך התורה. והייתה ססון, ויקר, כל הדברים האלה, מה שהיה להם חשוך, פרימיטיביות, נהפכה להיות כל עמי הארץ מתייהדים. גם הגויים רצו להיות יהודים. זו הסיבה שמתחפשים בפורים. למה? גם אלה, המתייהדים האלה, גם כן התחפשו, נפשו בגדי, גם הם יהודים כביכול וכדומה, אבל הכל שקר. זה סתם דברים בטלים. לכן מתחפשים כל מיני דברים וכדומה. זה יסוד. כל מנהגי ישראל יש בהם סיבות לכך. לכן ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ויקר. אחד הסיבות שמאוד מעניין, אוכלים בפורים, נקראים אוזני המן. למה אוזני המן? לא ראיתי שום קשר לאמן. כל כך פרק היה לו בתוך האוזן, לא יודע אם פרק, יכול להיות דברים אחרים. ולמה דווקא אוזני המן? למה? תמשיך. מה אמרתי לכם בפסח? שכל העניינים של פורים בפסח. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, לך דבר לעם ישראל באוזני העם למור. משכו, קחו לכם, באוזני העם למור. ועוד דבר, והגדת לבנך. כל נס של, של פסח זה לדבר באוזניים. לכן לוקחים בפורים, זה האוזניים של יהודים. לוקחים אוזניים של אמן, שהוא תשים לב. עיקר הנס נעשה באוזניים. באוזניים האלה תלמד גם כן, כמו שהיה בפסח, זה הכל באוזניים. עיקר לדבר, להגיד, לדבר. לדבר לילדים, והגדת לבנך. דבר נע באוזני העם. ומשכו, קחו לכם, את כל הדברים זה היה באוזניים. לכן, המשך של המשך, מי שהתבונן בכל נושא של פסח, של פורים, יראה שהכל שייך לפסח. מי שהתבונן היטב ביטב, יראה שהכל שייך לפסח. מפני שכל נושא של פורים, זה היה בפסח, ובזכות פסח ניצלנו. בלילה ההוא נדדה שנת המלך, זה בלילה ההוא, זה כל הלילות. יש גם אצל האשכנזים יש שם, שהיה שם, מתי ששרה נלקחה אצל זה, זה היה באותו לילה, זה היה בלילה הזה, ויבוא בלילה אצל אבימלך, מתי זה היה? ליל פסח. אותו דבר בלילה הזה, אחרי זה בלילה, בלילה של, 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 של יצחק, שברך את יעקב, זה היה באותו לילה, איזה לילה? ויתן לך אלוהים ליל פסח. בלילה ההוא, בלילה שהיה בחצות הלילה, נמצא בתוך מצרים של פסח. סנחריב של פסח, הכל היה בפסח. לכן זה עניין גדול שכל נושא של פורים וכדומה, זה שייך לפסח. הכל, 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 הכל מתחיל ומסתיים בפסח. לכן כל המנהגים שעושים אותם בפורים, מי שיתבונן היטב היטב, כל זה דמיון לפסח. מדבר לדבר, מעניין לעניין. כן. אבל אתה לוקח אוזני המן, אתה לא לוקח אוזניים שלך. טוב, בסדר, לא חסר להגיד אוזני המן, אני אכניס את זה לפסח. בעיקר זה לפסח. ולכן, בפורים, הדור קיבלו בימי אחשוורוש את התורה שקיבלנו בסיני, קיבלו אותו בעל כורחם. זה לא היה תורה אמיתית. למה? קיבלו אותה בכוח. כפה להם הר כגיגית, אמר אם אתם מקבלים את התורה הנה מתו, ואם לא, שם תהיה קבורתם. שזה שהגיע פורים והיו לא מקבלים את התורה לא מתוך הנאה, לכן הביא להם מלך קשה כאמן, והביא להם אחרי זה שיחזרו אותם בתשובה. לכן ליהודים הייתה אורה, מה שהייתה להם מקודם חושך, וחושך על פני תהום, וכל מה שהיה להם דבר קשה, עכשיו נהפך להיות לשמחה, לאורה, לשמחה, לססון, ביקר, כל מה שהיה מקודם ברית וכדומה, הכל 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 נהפך להם אורה.
איזה יופי של זה, איזה תענוג להיות יהודי, יהודי. עד כך שהגויים רוצים להיות יהודים, אבל מי צריך אותם? גם האוקראינים רוצים להיות יהודים. גם קודם שיהיו כאן יהודים, אלה שהם מכניסים אותם, אחרי זה נחפש את הרשעים האלה שיביאו אותם לכאן. אבל זה הנושא של פורים. אבל צערנו הרב, פורים נהפך להיות ליום של עוללות. צריך מאוד להיזהר מהדבר הזה. בין זה לזה לזה מרחק קצר. בין רשעות לנבזות לכל העבירות שבתורה, לבין קדושה וטהרה, חוט השערה. אדם יכול לשתות יין, ונכנס יין, נצא סוד. אני רוצה, יכול להגיד דברי תורה, בצורה נפלאה. אני ראיתי את זה, בעיניי ראיתי דבר כזה. ראיתי פעם באיזה ימים מקום, זה היה, אני אגיד לכם גם איפה אני זוכר את זה. זה היה בבית הכנסת ברסלב, בסוף מאה שערים, שם את הבית הכנסת הגדול הזה? לא, מה זה? שול. זה היה לפני שהתחילו כל השגעונות, אני מדבר לפני שנים. אז היה טעם וריח. אז ראיתי הרבה היו משתכרים שם, והולכים, קופצים. ראיתי אחד שהשתכר ממש, אבל רץ בכל בית מדרש, רץ בריצה, ומתחיל לדבר דפי גמרא בעל פה. רץ, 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 הוא מגיע לסוף, נופל. משתתח על הרצפה, קם, ממשיך עוד את הגמרות, בעל פה, בעל פה, גמרות, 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 יוצאת מהפה שלו. כמו, מה זה, ליהודים הייתה משהו שנכנס יין, יצא סוד. זה ראיתי את זה בעיניים שלי. לעומת זה, הייתי פעם באיזה מקום, היה תמיד חכם, נראה לי תמיד חכם, לובש לבוש, מכיר אותו, לבוש מלכות, אבל לא יודע אם הסוס היה יותר טוב ממנו, הלבוש היה עליו יותר טוב ממנו. שתה יין, איזה דברי זימה וזוהמה הוציא מהפה שלו. איזה דברים מגעילים הוציא מהפה שלו. זה דבר גרוע מאוד. לכן צריך אדם לדעת, חייב איניש לבסומי בפוריה. אם אתה איש, אבל אם אתה בהמה, אל תשתה מהיין. זה מסוכן בשבילך. אל תשתה מהיין, אל תיגע ביין. ביין לשמח לבב אנוש. זה אם אתה אנוש, בן אדם. אבל אם אתה בהמה, תיזהר מאוד. אל תשתה. וזה מה שאנחנו עושים בליל הסדר אותו דבר. שותים ארבע כוסות. ואנחנו אומרים, כנגד ארבעה בנים דיברה תורה. מה אתה מכניס לי ארבעה בנים? אחד חכם, אחד רשע, אחד טעם, אחד שאינו יודע לשאול. מה הקשר לליל פסח לאחד חכם, אחד טעם, אחד שאינו יודע לשאול? אומר לך, תדע לך, בליל פסח אתה יכול להכיר את הבני אדם. מתחיל לשתות קצת יין, ארבע כוסות, לראות אותו מה הוא מוציא מהפה שלו. אחד חכם, מה העדות, החוקים, המשפטים, יאללה, רוצה להגיד גמרות. והשני, מה העבודה הזאת לכם? מתחיל על העבודה, ויש כל מיני דברים, יש כמה תמימים, אלא יודעים מה אתה רוצה ממני, ואחד שאינו יודע מה מומי. הוא אומר, זה היין נכנס, אתה מכיר את האדם. לכן גם בליל פסח, גם בפורים, אתה מכיר את האדם. אתה רואה, למרות שבפורים מתחפשים, פתאום אתה רואה את האנשים שכל השנה מתחפשים. כל השנה הוא לבוש בגדי מלכות. אתה חושב אותו, מי יודע מי הוא האדם הזה? אבל נכנס למתחיל לשתות, אתה רואה אותו, אוי ואבוי, אוי ואבוי, מה שיש מתחת הגלימה הזו. זה דבר גרוע. פעם סיפור אומרים, שישבו שתי הבחורים, והיו שם עוסקים בגמרא, לומדים איזה גמרא, והתווכחו שם על איזה סוגיה, בהבנת דברי רש"י, בהבנת דברי הגמרא. זה אומר כך, זה אומר כך. פתאום נכנס איזה זקן אחד, ככה מכובד, זקן ארוך, לבן, משקפיים, נראה לך תלמיד חכם. באו אליו, אמרו, הוא עכשיו הכריע בינינו להלכה. לקחו את זה, הלכו את הגמרא, והראו לו, כבוד הרב, יסביר לנו כאן את הסוגיה. הוא מסתכל, פותח, מוציא משקפיים מהכיס שלו, מסתכל. אמרו להם, יש לי קושיה חזקה עליכם. אמרו להם, מה יש קושיה? חשבו שיש לו קושיה בהבנה. הוא אומר, אני לא מבין. איך ספר כזה גדול ואותיות כאלה קטנות אתם קוראים בכלל? איך אתם בכלל קוראים באותיות כאלה קטנות ובספר כזה גדול? אמר שלא יודע בין ימינו לשמאלו. וזה, אדם פותח את פיו ויפתח השם את פי האתון. פתאום אתה רואה האדם הזה, זה חמור, זה לא בן אדם. אומרים שפעם אחת חמור הלך ביער. הלך ביער, פתאום ראה אריה מת.
מישהו הרג אותו, מת, מגיע זמנו. חמור חמור, אבל קצת שכל מינימלי יש לו. מה הוא עשה? אמר, אני אקח את האור של האריה, פשט את האור של האריה, ולבש אותו בעצמו. לקח, לבש על עצמו את האור של האריה, וכך התחיל ללכת. עכשיו מי שרואה אותו מרחוק, לא יודע איזה חמור. מה רואה? זה אריה. אז החמור הזה היה הולך, פתאום רואה, כולם בורחים ממנו. איזה הנאה גדולה, כולם מפחדים ממנו. התחיל להתרברב. הוא אומר, תראה, עשה קל וחומר של חמור. ומה כשאני שותק כל כך מפחדים ממני, בטח שאני אפתח את הפה, מה יפחדו ממני? פתח את הפה שלו, ומה רואים? חמור, נפלו עליו, הוא זה חמור זה. זה פורים. זה פורים. אדם מתחפש בכל השנה, בא בפורים אומר, עכשיו אני רק אתחיל להגיד משהו, ואז מתחיל להגיד את השטויות שלו, ואז זה חמור זה, חמור. לכן, אדם לא כל אחד יכול לשתות יין. זה לא חובה, חייב איניש. אם אתה בן אדם, ואתה יודע איך להשתדר ביין, ואתה יודע שאתה שותה יין, אתה בן אדם, ולא הולך, מכה את אשתו, ועושה את כל בעלות שיש. יש אנשים, השם מרחם, זה מלאך המוות שיכנס לבית. הוא צועק על אשתו, מתרגז. ראינו, את כל זה מה שעכשיו מדבר, ראיתי את זה בעיניים שלי. אני ראיתי אנשים שלקח, בסדר, באמצע הסעודה, תפס את המקל, התחיל להקות את אשתו, ואת זה, את עושה לי את כל הצרות, ותפסו אותו, ומה לא היה שם? למה? מי אמר לך שתשתה יין? עזוב, אל תשתה, אל תעשה כלום. אל תהיה בהמה. כנגד ארבעה בנים דברי התורה. זה כנגד ארבעה בנים, יש שותים יעניות. אחד חכם, אתה רואה אותו כמו חכם. אחד רשע, אתה רואה איזה דברי נבלה ואיזה דברי זימה מוציא מהפה. ואחד תם, שתיים, שתקל, שפל, נפל לרצפה. אחד שאינו ידע לשאול, אפילו לא ידע לבקש, לא ידע כלום, תשאלה באלה. זה בזאת יבחנו. האדם צריך לדעת פורים, אמרו אבותינו, זה כמו כיפורים. זה כמו כיפורים. למה כמו כיפורים? בכיפור, רק כמו. בכיפור לא אוכלים ולא שותים, וחושבים את עצמנו כמלאכים. אדם במוצאי כיפור, איזה הרגשה יש? מעין עולם הבא. אדם לא אכל ולא שתה, מוצאי כיפור בשעת נעילה, היום אני מלאך השם צבאות, מלאך יבוא לכאן קטן בשבילי. כך אדם מרגיש, לא בטוח. ובפורים, בפורים בדיוק להפך, אוכלים ושותים וכדומה, ולבושים כמו ערבי, כמו איזה מחבל, אחד לבוש כמו ערבי, ואחד כך, ורוצה את עצמו, אבל תלוי מה מוצאים מפי. לפעמים מיד אחרי יום כיפור, אנחנו מתפללים תפילת ערבית, והוא רחום יכפר רבון. מה והוא רחום יכפר רבון? רק לפני רגע גמרת נעילה. מה והוא רחום? הרבה עוונות. מי הנעילה? עד והוא רחום, הרבה עוונות עשיתה בדרך. יאללה, מהר, נו, יאללה, אין לי זמן, צריבים, מה אתה אומר? צועק על זה, והוא עצבים. מי שיודע את זה, רואה את זה. והוא רחום יכפר רבון. ואילו במוצאי פורים, תראה איזה יופי. אם האדם הזה שתה את היין, והוא בן אדם, תראה איזה יופי, תענוג. היינו בשנה אחת, היה בדיוק כמה שנה, והתפללתי ערבית מאוד מאוחר, בשעה 10, בערבית של ליל שבת. נהניתי להיות במניין הזה, מה נגיד לכם? כולם היו שם, מנגנים, שרים, שמחים, טובי לב, איזה תפילה של פורים היה, תפילה של ליל שבת, נהניתי מאוד להיות. למה הם היו לא שפיים גמורים, חצי, היין כבר יצא מהם, אבל היה תענוג, אתה רואה אותם איזה שמחה, שמחה אמיתית של מצווה. למה שהשיקור, שהוא באמת משוגע, שישאר עד מוצאי שבת, יעשה המבדיל בין קודש לחול, בין בן אדם לבהמה. אבל כאן היה קצת, השתקע, ויפה, נהנה. אתה נהנה מהם. אתה נהנה מהדבר הזה. היה פעם, היה הנציב מבלוז'ין, היה בישיבה. אז היו רגילים בישיבות, היו אומרים כל מיני בדיחות. בהזדמנות היו גם מדברים על נגד הראשי הישיבות, שיש להם כל הטענות שיש. לצערנו הרב, הם מתחילים להניג את זה גם כאן. כל הטענות שיש על ראשי הישיבות, ראשי הישיבות צריכים לשבת ולשמוע ולשתוק, מה נעשה? מה נעשה? היה בחור אחד, אז פנים, השתקע בפורים, והתחיל לדבר על הישיבה ועל ראש הישיבה ועל כולם, איזה ביזיונות וכדומה. כמה שניסו להשתיק אותו, לא הצליחו. הרב שתק. מוצאי פורים,
אחרי זמן, בונן, מה עשיתי? מה עשיתי עד כדי כך? אני ביזיתי את הרב וכדומה. אז הוא הלך לרב, בקש ממנו מחילה. כבוד הרב, הייתי שתוי, הייתי זה, דיברתי מה שדיברתי, מה אני יכול לעשות? אני מצטער, אני לא יכול. אבל, הרב אמר לו, תראה, יש לי קושיה חזקה. אתה דיברת מה שדיברת, מה שהיה בלב שלך, אני יודע. אבל, אתה מצטער שאין לך בלב, וסתם מוצאת את המילים. תגיד לי, אנחנו בודקים בהמה, רוצים לבדוק אותה, רוצים לדעת אם יש לה פגמים בתוך הלב, בלב, בריאה, בזה, שוחטים את הבהמה, אחרי זה בודקים. למה? הרי אם הפתגם אומר, נכנס יין, נצא סוד, מה שיש לבית, מה שיש לאדם בתוך ליבו, היין מגלה. אז ניתן גם כאן, נשקה את הבהמה יין, ונראה בלשון שלה, אם יש את הפגמים שיש בתוך הלב, נדע, בי היין, שנשקה אותה. למה לא משקים? אני אמר לו מכאן, שכל מה שאומרים שיוצא בלשון, ויוצא מה שיוצא, בבהמות זה לא נאמר. אמר לו, גם עליך בבהמות זה לא נאמר. אדם שמוציא מהפה שלו דברים כאלה חמורים, אז זה בתוך הלב שלו, זה כך הוא אמיתי. בפורים זה האמיתיות של הדבר. ולכן, בהמה כמוך לא ראוי להיות בישיבה. וזה צריך להיזהר. לא להשתגע, לא לעשות דברים, לא יעשו. צריך להתנהג כמו בן אדם. גם ביום פורים תחשוב זה יום כיפור. תחשוב גם אז אתה חושב את עצמך מלאך. תחשוב גם עכשיו מלאך, אבל אל תעשה מלאך המוות. תהיה אדם מידות. אתה חושש מזה? אל תשתה. מספיק מעט. הרמב"ם כותב שישתה אדם מעט, וישן, וישתכר, ולא ידע בן ארור אמן ברוך מרדכי. כך עובד התמיד היה אומר, חבל, הוא שהיה שותה, זה היה מצוין. היה מדבר אחר כך, בלי עין הרע. מה היה אומר מהפה שלא מוצאים? תענוג לשמוע צדיקים שהם שיקורים. אבל אין נזרים, לא לשתות. אין נזרים, קצת לצאת ידי חובה. ככה יעשה האדם. אבל אם אדם מכיר בעצמו שהוא אדם אלים, ואדם דבר טוב, אל תשתה. אתה פטור, שותה פטור. אל תעשה, אל תשתגע. תנהג בפורים האלה בקדושה, בטהרה. בהנאה, קבלת התורה מחדש. את כל הדברים הנפלאים האלה, לשם אותם ביום פורים. אין לך זמן שאדם יכול לבקש מהקדוש ברוך הוא את הכל, פושט יד, כל הפושט נותנים לו. הקדוש ברוך הוא יעזרנו שנקבל את הפורים האלה, ויהיה בנו, יקוים בנו, ליהודים, הייתה אורה, זאת אורה ושמחה וססון ועיקר, כן יהיה לנו, כל עם ישראל, בגאולה שלמה, בגאולת עם ישראל האמיתית, במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, צא הקדוש ברוך הוא לזכות את...